אז שלום לכולם, אני ביטיה, אני כרגע סטודנטית לתואר שני בסטטיסטיקה ועובדת איזשהו משהו בין software engineer לדאטה engineer, ואני הולכת לדבר היום על אוטומציה של feature engineering. אז לפני שאני אגש לאוטומציה, אני קצת אסביר על מה אני מדברת כשאני אומרת feature engineering, ומשם נתחיל. אז פיצ'ר באופן כללי בעולם של AI, בעולם של סטטיסטיקה, מתייחס לאיזשהו מאפיין של הנתונים שלי, של הבעיה שלי, שיש לי סיבה לחשוב שהוא ישפיע באופן משמעותי על התחזיות שאני רוצה לבצע על הנתונים האלה. מה זה אומר ישפיע באופן משמעותי? זה אומר שאני חושבת שאם אני אשתמש בנתונים האלה, אני אדע בצורה יותר טובה את הערך של התחזית שלי. ומקורות שונים מדווחים על בין 60-80% מהזמן של דאטה סיינטיסט מוגדר לפיצ'ר אנג'ינירינג. ובעצם מה הופך את התהליך הזה לכל כך מרכזי וחשוב, ובעצם ממה זה מורכב? אז אני חילקתי את זה לשני שלבים. המשימה הראשונה בתהליך הפיצ'ר אנג'ינירינג היא הדאטה פרפריישן. בעצם כל מודל של משין לרנינג יודע לקבל בסופו של דבר איזשהו וקטור של מספרים. רוב הנתונים שלנו בעולם לא נראים כמו וקטורים של מספרים, וכל התהליך הזה של לקחת את הנתונים מתוך הבעיה שהם מייצגים ולהפוך אותם לוקטור של נתונים שהמודל שלנו ידע לקבל, זה המשימה של הדאטה פרפריישן, שזה כולל הרבה פעמים ניקוי של הנתונים, סידור של הנתונים, ערכים חסרים, השלמה של ערכים, לעשות סקיילינג, לעשות נורמליזיישן, בעיקר במודל שנראה בהמשך, אם אני רוצה להשתמש בנתונים שלי ולהסיק מהם באיזה צורה הם משפיעים על התוצאה, אז הסקיילינג יכול להיות מאוד מאוד חשוב. Data representation, זה אומר למשל אם יש לי איזשהו משתנה שיש בו הרבה קטגוריות, אז אני צריכה לייצג אותו באיזושהי צורה מספרית. כל השלושת הדברים האלה שדיברתי עליהם, גם לפנדאס וגם לסקיילרן, יש המון המון פונקציות שיודעות כבר לעשות את הדברים האלה בצורה יחסית פשוטה ואוטומטית, וההרצאה שלי תתמקד בחלק של טרנספורמציות ואגרגציות, שזה בעצם משהו שהיום מבצעים בצורה יחסית ידנית, והספרייה שאני אדבר עליה ואני אסביר עוד בהמשך בדיוק מה הם עושים, באה לנסות לתת מענה לחלק הזה של הפיצ'ר אנג'ינירינג. והמשימה השנייה היא בעצם שיפור של המודל. יצרנו כבר איזשהו וקטור של נתונים, הכנסנו אותו למודל, קיבלנו בחזרה איזושהי תוצאה, ואת התוצאה הזאת אנחנו מעוניינים לשפר, ואנחנו בעצם חוזרים לתהליך של הפיצ'ר אנג'ינירינג, שלפעמים השיפור יהיה מתוך איזשהו ידע שיש לנו, ואנחנו מבינים שבעצם לא סיפקנו את הידע הזה למודל, ונוסיף עוד מאפיינים שהמודל יוכל ללמוד מהם, ולפעמים אנחנו נעשיר את המידע שנמצא ברשותנו על ידי מאגרי מידע אחרים שהם משיקים, שהם מקבילים, שיכולים להוסיף לנו אינפורמציה. וברוב המקרים אנחנו פשוט נחזור אחורה לתהליך של ה-data preparation וננסה שם לזהות עוד מאפיינים שיכולים לעזור לנו לשפר את המודל. אז למה בעצם צריך אוטומציה לכל מה שתיארתי עכשיו? אז אחת הסיבות הראשונות זה חיסכון בזמן. כל מי שיצא לו להתעסק בנתונים יודע שהזמן של הכנת הנתונים ושל הפיצ'ר אנג'ינירינג הוא מאוד יקר. דאטה סיינטיסט משקיע בזה הרבה משעות העבודה שלו. אנחנו מפתחים פיצ'ר פיצ'ר, זה מאוד תלוי בסבלנות שלנו, ביצירתיות שלנו. הפיצ'רים הראשונים בדרך כלל יהיו מאוד מוצלחים, באיזשהו שלב כבר לא יהיה לנו כוח להסתכל על הנתונים, ננסה מודל ונחזור בעצם לתהליך רק אחרי שהמודל יהיה לא מספיק טוב, ואם הוא כן יהיה מספיק טוב לא נחזור אחורה לתהליך הזה. ובעצם העניין של הכנת הנתונים הוא החלק לדעתי הכי קריטי בתהליך הזה של בניית המודל, כי אם אנחנו מכינים היטב את הנתונים, זה פחות משנה איזה מודל נבחר, יותר קריטי שהנתונים ייצגו בצורה נכונה את הבעיה, ואז כמעט כל מודל שמתאים למבנה של הנתונים יגיע לתוצאות די דומות. הנושא השני, להקטין את התלות בדומיין נולדג', זה נשמע קצת מוזר, כי גם זה אחד הדברים שאומרים על דאטה סיינטיסט, שזה הכי חשוב, שיש דומיין נולדג', אבל הרבה מאיתנו שמגששים את דרכנו הראשונה בעולם הזה, מנסים לפתור כל מיני בעיות שהן זרות לנו, אם זה בכל מיני תחרויות של קאגל, הקטונים, ניסיונות לבד לעשות כל מיני פרויקטים, והרבה פעמים אנחנו פוגשים נתונים שהם לא קשורים לעולם שלנו, אנחנו לא יודעים להגיד עליהם שום דבר, ואיזשהו תהליך שמאפשר אוטומציה, יכול לאפשר לנו יותר בקלות ללמוד על הנתונים בלי הצורך הזה בידע קודם. דבר נוסף זה שהתהליך של הפיצ'ר אנג'ינירינג הוא נוצר עבור כל פרויקט מחדש, הוא מאוד תלוי בנתונים שלנו, הוא מותאם לנתונים שלנו,
ובתהליך האוטומציה אנחנו מנסים ליצור משהו שהוא יותר גנרי, שיוכל לעבור מפרויקט לפרויקט, גם כשהנתונים נראים לגמרי אחרת. והדבר האחרון, הזכרתי בהתחלה שמודלים של Machine Learning יודעים לקבל וקטור של מספרים. והרבה פעמים הנתונים שלנו הם מורכבים, יש כמה טבלאות, יש ביניהם כל מיני קשרים, והתהליך הזה של לחבר את כל המידע הזה לאיזשהו וקטור אחד שאותו המודל יקבל, יכול להיות מאוד מורכב, והספרייה שאני אדבר עליה היום, היא מתרכזת בעיקר בלפתור את הבעיה הזאת, של להתמודד עם דאטה סט שמורכבים מהרבה טבלאות. אז לספרייה קוראים Feature Tools, היא פותחה על ידי Feature Labs, שזה חברה שהוקמה במקור על ידי חוקרים ב-MIT, ולפני כמה שנים התנתקה מהאוניברסיטה כדי להאיץ את הפיתוח שלה, והם מפתחים מוצרים לאוטומציה של תהליך המשין לרנינג, ובשנים האחרונות גם לתחום של Feature Engineering. וזה מתוך האתר שלהם, הספרייה היא Open Source, ובאמת הבעיה המרכזית שהם באים לפתור זה את הדאטה סט שהוא מורכב מדאטה סט של יחסים, relational data set. אז מה הקונספטים בספרייה הזאת? אנחנו מייצגים בעצם את כל הטבלאות שלנו על ידי entities ויוצרים מהם entity set, שכל entity הוא טבלה, וה-entity set כולל טבלאות ואת הקשרים ביניהם. אני אראה דוגמאות להכל בהמשך. ויש לנו feature primitives, שprimitive זה כל פעולה של טרנספורמציה או אגרגציה על הנתונים המקוריים, שטרנספורמציה זה משהו שאני מבצעת על שורה בודדת ונשארת עם אותה שורה, ואגרגציה אני לוקחת קבוצה של שורות ומחזירה ערך בודד. ומה שהספרייה הזאת בעצם יודעת לעשות זה את שני הדברים האלה, יודעת לעשות טרנספורמציות ואגרגציות. אנחנו נראה לזה גם דוגמאות בהמשך. מה שמייחד את הספרייה הזאת, וזה בעצם מה שעמד מאחורי הפיתוח שלה, זה אלגוריתם שנקרא Deep Feature Synesthesis, שבעצם מה שהוא בא להגיד זה לעשות פעולה אחת על טבלה אחת, או על שורה אחת, או על קבוצה אחת, זה משהו שהוא טריוויאלי, אבל אם אנחנו יכולים לקחת את זה יותר לעומק, ולהחזיר לאיזושהי טבלה שנמצאת למעלה, איזשהו סיכום מטבלאות שנמצאות עמוק יותר, ולא בקשר ישיר איתה, אז בעצם עושים, מפעילים פרימיטיב על פרימיטיב על פרימיטיב, ובעצם יוצרים ככה שרשרת של פעולות שמחזירה לטבלה העליונה, דברים מהרבה מאוד טבלאות שנמצאות תחתיה ביחסים גם מורכבים, ולא בהכרח בקשרים ישירים אל הטבלה שממנה התחלנו. הספרייה הזאת, כמו שהסברתי, היא מתאימה ל-relational data sets, כלומר היא לא תועיל עבור טבלה אחת, והיא מייצרת את ה-deep features. אז לצורך הדמו, בחרתי נתונים של האוניברסיטה הפתוחה הבריטית. זה נתונים שנאספו על ידי האוניברסיטה כדי לבנות מערכת שמזהה סטודנטים בסיכון. אני הולכת להשתמש בנתונים האלה כדי ליצור מודל שחוזה הצלחה או כישלון של סטודנט בקורס מסוים. הנתונים הם כולם מקורס אחד, אבל בגלל שזו אוניברסיטה פתוחה, זה מאוד מקובל להירשם לקורס במשך כמה סמסטרים ברצף, מי שלמד כאן בעבר באוניברסיטה פתוחה בוודאי מכיר את זה, ויש להם בעצם צורך קצת שונה משל אוניברסיטה רגילה, להבין מה הפוטנציאל של סטודנט להצליח, כדי לנסות להתאים את המערכת ולתת את העזרה למי שצריך. אז הנתונים שנעבוד איתם מחולקים לשלוש טבלאות, יש טבלה של אינפו, שזה בעצם הנתונים האישיים של הסטודנטים, והיא טבלת ההורה העליונה שלנו. שכחתי להגיד קודם בחלק של ההסבר על ה-entity set, הקשרים ש-feature tools יודע לעבוד איתם, זה קשרים של בעצם הורה וילד. כלומר, יש איזושהי טבלה שיש בה רשומה שמייצגת איזשהו אובייקט, והטבלה שיכולה להתחבר אליה זה טבלה שלוקחת כל רשומה בטבלה הזאת ומרחיבה אותה. זה היחסים שפיצ'ר טולס יודע לעבוד איתם, אנחנו נראה לזה דוגמה בהמשך. חייב להיות. כן, אני אדגים בהמשך בדיוק במימוש ואסביר מה עובד ומה לא עובד, אבל כן, זה חייב להיות. אז אינפו זה בעצם הטבלה העליונה ביותר כאן בדירוג, יש שם שורה לכל סטודנט, עם המידע האישי של אותו סטודנט, יש לנו את ה-ID, את המגדר, את האזור שממנו הוא מגיע,
מה החינוך הקודם שלו, טווח גילאים, והאם הוא בעל מוגבלות או לא בעל מוגבלות. Registration מתאר את ההרשמות של אותו סטודנט לקורס, לקורס הספציפי שבחרתי להדגים, שכמו שאמרתי, בשונה מאוניברסיטה רגילה, הרבה מאוד סטודנטים נרשמים לקורס יותר מפעם אחת, ולכן בעצם בטבלה הזאת יש יותר משורה אחת עבור כל סטודנט, וכל שורה כאן היא בעצם הרשמה של סטודנט בסמסטר מסוים. אז עבור אותו סמסטר יש לנו את ה-code presentation, שזה מתאר את הסמסטר שבו נלקח הקורס, את התאריך של ההרשמה, האם ההרשמה בוטלה או לא בוטלה, זה משתנה בינארי, כמה פעמים בעבר אותו סטודנט ניסה לקחת את הקורס, כמה נקודות זכות סך הכל יש לאותו סטודנט עד עכשיו, ומה התוצאה הסופית שלו בקורס. עכשיו, משהו שחשוב לשים לב כבר עכשיו, בשונה ממודל של Machine Learning קלאסי, שמסתכל על איזושהי טבלה אחת, וה-Target Variable שלו בבעיות שהן Supervised, הוא חלק מאותה טבלה, כאן אפשר לראות כבר בשלב הזה, שמה שמעניין אותי לחזות זה התוצאה הסופית, והיא לא חלק מהטבלה הראשונה שלי. כי תוצאה סופית יש רק לכל סמסטר בנפרד, ואין לי תוצאה סופית כללית לגבי כל סטודנט, ואנחנו נראה בהמשך איך זה משפיע. והטבלה האחרונה היא טבלה בעצם של המטלות. מה שמתועד שם זה בכל סמסטר, לכל סטודנט, את כל המטלות שהוא הגיש והציון שהוא קיבל עליהם. שהמטרה, כמו שאמרתי, לחזות לגבי הסטודנטים, אם הם יצליחו או ייקשלו בקורס, בעיה של קלסיפיקציה בינארית. אני אדגים את זה עם מודל של רגרסיה לוגיסטית, רק כדי שיהיה איזושהי השוואה בין התהליך הידני לתהליך האוטומטי, אבל כל מודל אחר יכול להתקבל כאן. אז כדי להדגים את התהליך הידני ואחרי זה להשוות אותו לתהליך האוטומטי, עשיתי איזשהו חיבור של שלושת הטבלאות האלה, שבעצם מה שאמרתי, אני צריכה שורה לכל סטודנט, אז מהטבלה של אינפו לקחתי באמת את כל הפרסונל דאטה עבור כל סטודנט, מהטבלה של ההרשמות לקחתי את הפעם האחרונה שהסטודנט ביצע את הקורס, שבעצם מה שמייצג את ההיסטוריה שלו זה רק מספר הניסיונות הקודמים שלו, אני לא יודעת באיזה סמסטר הוא עושה, אני רק יודעת כמה פעמים הוא חזר על הקורס, ומהטבלה של המטלות לקחתי רק את הממוצע ציונים מאותו סמסטר האחרון שבו הוא למד את הקורס. אז בעצם יש לי כאן שורה לכל סטודנט, שזה המידע שיש בה. שהדבר הראשון שאני צריכה לעשות זה משתנים שיש בהם הרבה קטגוריות, להמיר אותם למספרים. אז עשיתי את זה עם OneNote Encoding, עם PDGet Dummies, שהוא פשוט לוקח את המשתנים הקטגוריים ומפרק אותם למשתנים בינאריים. ול-Highest Education, בגלל שיש כאן איזשהו קשר אורדינלי בין הערכים, פשוט מיפיתי אותו ל-0 עד 4. מה שאני מריצה כאן זה מודל של רגרסיה לוגיסטית, סטנדרטי, מ-SK-Learn, הדאטה מחולק ל-Train ו-Test, אני מזכירה שמה שאני רוצה לחזות זה את ה-Final Result, אני עושה scale למידע, הסיבה שאני עושה scale זה כי אני רוצה להשתמש אחרי זה במקדמים של הרגרסיה, כדי להעריך את ההשפעה של כל פיצ'ר על התוצאה שלי, ובלי scale זה פשוט ערכים שיהיו מושפעים מהטווח ערכים של הפיצ'ר, ולא ממש ייצגו את ההשפעה. ואני מכניסה את זה למודל של logistic regression, עושה fit, ומקבלת את הפרדיקציה על הטסט. ואפשר לראות כאן את ה-F1 score, שזה מדד שנע בין 0 ל-1, שככל שזה יותר קרוב ל-1 זה יותר טוב. אז אתם רואים שקיבלנו 0.89 בערך, אם זה טוב, לא טוב. אתם לא יכולים לדעת. אני אגיד שזה טוב, כי ההתפלגות של הנתונים, בלי שאני אעשה שום מודל, יש 55% כישלון, השאר נכשלים, השאר מצליחים. זה אומר שאם הייתי חוזה פשוט שכולם נכשלים, אז הייתי בדיוק של 55%, וכל דבר שהוא יותר טוב מ-55% הוא שיפור. אז 0.89 זה טוב. שעשיתי כאן איזשהו פיצ'ר אנג'ינירינג ידני מאוד מאוד בסיסי. מה שאתם רואים כאן זה בעצם את החמישה פיצ'רים הראשונים שהם הכי משמעותיים, שזה הממוצע ציונים בקורס, שזה מאוד מאוד הגיוני. האם הסטודנט ביטל הרשמה או לא, שגם זה מאוד הגיוני, כמובן שאם הוא ביטל הרשמה הוא לא יעבור את הקורס, ולכן יש קשר שלילי מאוד חזק. ואפשר לראות כאן שיש ממש ירידה דרסטית בהשפעה של שאר המשתנים על המודל,
זה אומר שבעצם במודל שיצרתי כאן יש שני משתנים שדי קובעים לי את התוצאה, וכל מי שאני לא יודעת לקבוע לפי שני המשתנים האלה, נשאר להחלטה של משתנים אחרים. וחשוב לי להגיד כאן, כי זה קצת בעייתי המודל שקיבלנו כאן, שני המשתנים שבעצם קובעים כאן את התוצאה, המשתנים שבמצב של טסט לא תמיד זמינים לי. כי אם סטודנט לצורך העניין עכשיו נרשם לקורס, או שסטודנט באמצע הסמסטר, אז אני לא יודעת את ממוצע הציונים שלו, ובוודאי אני לא יודעת אם הוא ביטל הרשמה או לא ביטל הרשמה. ולכן זה מודל שהוא בעייתי, אבל לצורך ההדגמה, זה המודל שקיבלנו. ולהתרשמות איכותית, אתם יכולים לראות כאן את הפיצ'ר אימפורטנס, וכאן אפשר לראות ממש יותר טוב שיש את שני הפיצ'רים שראינו קודם, שהם ממש קובעים את התוצאה, ושאר הפיצ'רים תורמים ממש מעט לתחזית. נעשה עכשיו את אותו תהליך בעזרת פיצ'ר טולס. הספרייה פיצ'ר טולס הזמינה להתקנה עם פיפ, החל מפייתון 2.7, מאוד נוח להתקין ולעבוד איתה. וככה בעצם זה נראה. אני מגדירה איזשהו entity set, ואני מתחילה להכניס אליו את ה-entities שלי. ה-entity הראשון יהיה הטבלה של האינפורמציה על הסטודנטים, המידע האישי. אני צריכה להגדיר כאן לאיזה דאטה פריים ללכת. אני צריכה להגדיר ID, וה-ID הזה הוא קריטי. ה-ID הזה חייב להיות אינדקס בטבלה. כאילו משנה מפנדאס, שאפשר לעשות set index ולשים שם גם משהו שיש לו בסך הכל 3 ערכים ו-800,000 שורות. אז לא, בפיצ'ר טולס ה-ID חייב להיות ID, כמו ב-Relational Database, הוא חייב להיות יוניק. ואם יש משתנים מסוימים שאני רוצה שהוא יעשה להם אינטרפטציה אחרת מאיך שהם נראים, אני צריכה להגיד את זה במפורש. למשל, ה-ID של הסטודנט הוא מספר, אבל בוודאי שזה לא הגיוני להתייחס אליו כמספר, אז אני מגדירה לו שזה קטגוריה. וזה ה-entity של הסטודנטים. שני entities נוספים, ה-registration וה-assessments. ה-registration, ה-unique ID שלו זה סטודנט והסמסטר שבו הוא למד, ובעצם ב-assessments, בטבלה המקורית, אין לי ID שהוא unique, אז כשאני כותבת כאן שה-make index שווה true, הוא בעצם נותן לי index משלו לכל שורה, כדי שזה יהיה relational. וכאן אני מגדירה בעצם את היחסים בין הטבלאות, שבהמשך לשאלה שלך קודם, אם הייתי מנסה להגדיר כאן יחס, כשהטבלה העליונה, שהיא הפרנט, היחס הוא משתנה שהוא לא אינדקס בתוכה, כלומר, אני לא באה להרחיב את האינדקס, זה לא היה עובד. הטבלה שאליה אני מקשרת, הקישור חייב להיות דרך האינדקס שלה. לצורך העניין, לא יכולתי לחבר בין assessment ל-registration דרך ID student, כי הוא לא אינדקס באף אחת מהטבלאות. אז החיבור של ה-registration ל-info דרך ה-ID של הסטודנט, שהוא אינדקס בטבלה של ה-info, והוא לא אינדקס בטבלה של ה-registration, זה בעצם מרחיב את המידע, וחיבור של ה-registration ל-assessment דרך הסטודנט והקורס, בעצם הסמסטר שבו הוא לומד. וככה זה נראה, ה-entity set שלי, יש לי שלושה entities ושני יחסים. אז אמרתי שהם ממשים את זה דרך feature primitives, אז כאן אפשר לראות את רשימת הפרימיטיבס שלהם כדי קצת להתרשם ולהבין מה זה אומר primitives. אז אפשר לראות כאן למשל טרנספורמציה שעושה המודולו, ואפשר לראות כאן אגרגציה שעושה מקס, וזה הדברים הסטנדרטים שמוכרים לכם, יש שם כמה מאות כאלה. מה שחשוב להגיד כבר עכשיו, הספרייה מגדירה לכל טייפ של אובייקט, מה הטרנספורמציות והאגרגציות שאפשר לבצע עליו. זה לא גמיש. אנחנו נראה בהמשך דוגמה לאיפה זה עלול להשפיע. אז נתחיל מלייצר איזשהם פיצ'רים. אנחנו מתחילים מהסטודנט אינפו, שיש לנו שם שישה פיצ'רים, ומריצים את התהליך של ה-DFS, וכשאני מגדירה לו max depth 1, אני בעצם אומרת לו, תלך רק טבלה אחת פנימה, כאילו זה העומק שממנו הוא מחלץ פיצ'רים, ואפשר לראות שרק מרמה אחת פנימה הוא כבר חילץ 32, כי שישה כבר היו לו קודם, פיצ'רים חדשים, שזה נשמע מאוד מרשים, אבל יש לו הרבה דופליקייטס.
כי אין לו את היכולת הבנה סמנטית שלנו, הוא פשוט מפעיל את כל הפרימיטיב שלו על כל העמודות שהוא יכול, והוא ייצר כאן ארבע פעמים, את כמה פעמים בסך הכל הסטודנט ניגש לקורס, שזה משהו שדבר ראשון היה מיוצג בטבלה כמשתנה באופן מפורש, ולא היה צריך לחשב אותו, אבל הוא גם חישב את זה בארבע דרכים שונות, וזה בעיה. אנחנו נדבר עכשיו על הדיפ, ואחרי זה אני אחזור לאיך פותרים את הבעיה של הכפילויות. אז בדיפ אני בעצם מגדירה כרגע max depth 2, אין לי מה להגדיר יותר מ-2, כי יש לי רק 3 טבלאות, אם היה לי הרבה טבלאות, אז יש משמעות גם לעומק יותר גדול. ואני יכולה לראות כאן שקיבלתי כבר 189 פיצ'רים חדשים, שזה המון, וזה מתחבר גם לעניין הדופליקט שאמרתי קודם, וגם לעוד, לא יודעת אם חיסרון, אולי יתרון, של הספרייה הזאת, שאחרי שמריצים את זה ומקבלים את כל הפיצ'רים החדשים, חייבים לעשות תהליך של פיצ'ר סלקשן. כלומר, אי אפשר לקחת את כל הדבר הזה ולדחוף אותו לתוך מודל, וזה בעצם מה שנעשה עכשיו. רק לדוגמה של איזה פיצ'רים הוא חילץ, אז למשל הוא עשה ממוצע של הציונים במטלות, ששימו לב שזה ממוצע שונה ממה שאני חישבתי, הוא לא מתחשב במשקל, זה לא ממוצע משוקלל, זה פשוט ממוצע, כלומר משקל שווה לכל המטלות, והוא בדק כמה מטלות שונות סטודנט הגיש בממוצע במהלך סמסטר. שזה פיצ'ר שאני לא הייתי חושבת לחשב, יכול להיות שאתם כן, אבל זה נחמד. אבל בעצם אמרתי שהפיינל ריזולט היה שייך לטבלה אחרת, ואולי היה שייך לטבלה המקורית, אז האם הדיפ פיצ'ר סינתזיס שלי הצליח לחלץ את הפיינל ריזולט? אז לא ממש, כי ההיגיון האקדמי אומר שהפיינל ריזולט זה התוצאה האחרונה שקיבלתי בסמסטר האחרון שבו למדתי, אבל פיצ'ר טולס לא יודע את זה, ומקס היא פעולה שמוגדרת רק על מספרים, וכדי לבחור את הסמסטר האחרון עשיתי מקס על מחרוזות, השם של הסמסטר הוא מחרוזת, ולכן פיצ'ר טולס לא יכל לעשות את הפעולה הזאת, ומה שהוא בעצם עשה זה מקס על הריזולט עצמו, שזה יכול להיות מספיק טוב בהנחה שאם אתה ניגש שוב לקורס אתה תשפר את התוצאה שלך, אבל זה לא תמיד נכון. אז כדי לבדוק אם אני יכולה להשתמש במשתנה הזה כמשתנה תוצאה, בעצם השוויתי אותו למשתנה שאני יודעת שהוא משתנה תוצאה. ואפשר לראות שיש קורלציה די גבוהה, ולמעשה יש רק סטודנט אחד שנכשל אחרי שהוא כבר עבר, אז אני חיה עם זה בשלום, וזה יהיה משתנה המטרה שלנו. אוקיי, אז אני לא אראה כאן את הקוד של הפיצ'ר סלקשן, כי זה קצת מייגע, אבל בגדול מה שעשיתי, פיצ'רים שהיה בהם המון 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 ערכים חסרים, הסרתי, היו 128 כאלה, פיצ'רים שהיה בהם רק ערך אחד, גם הסרתי, דופליקייטס, כאילו שתי עמודות שממש זהות, או עם קורלציה שמעל 95, מעל 0.95, גם הסרתי, ופיצ'רים שיש להם קורלציה של אחד עם משתנה המטרה, גם הסרתי, כי זה שוב, זה אותו סוג של דופליקייט, הוא לא יודע באמת מה משתנה המטרה, והוא פשוט מייצר אותו כמה פעמים. ונשארנו עם 31 פיצ'רים, ושוב הרצתי מודל של רגרסיה לוגיסטית, וחמשת המשתנים המשמעותיים שקיבלתי עכשיו, קיבלתי מינימום על ה-unregistration, שזה לא כל כך הגיוני, הייתי מעדיפה לקבל מקסימום, אבל זה עדיין מאוד משפיע. יש כאן איזשהו משתנה שהוא השני שהכי משפיע, שקשור לאורך הסמסטר, לא משהו שאני הייתי חושבת להכניס למודל שלי, והמשתנים האחרים בצורה מסוימת מייצגים את הממוצע של המטלות בקורס, לא בצורה שאני הצגתי אותה, אבל כנראה בצורה דומה מבחינת איך שהם משפיעים. ושוב, להתרשמות איכותית, אפשר לראות כאן שבשונה ממה שראינו במודל הפשוט, שהיה שני פיצ'רים מאוד משמעותיים וכל השאר כמעט ולא משפיעים, יש לי כאן איזשהו מודל שהוא קצת יותר יציב, יש לי הרבה פיצ'רים שקובעים את התוצאה, ולא הכל תלוי על ערך של פיצ'ר אחד. וגם חלק מהפיצ'רים שקובעים את התוצאה הם פיצ'רים שכן יהיה לי אותם לגבי כל סטודנט, ולא גם בשלבים שונים של הסמסטר, ולא רק מי שהגיע לסוף ויש לו ממוצע ציונים. אז קצת להשוואה, אני ממש לא אכנס לזה גם כי לא נשאר זמן וגם כי זה לא כל כך מעניין, אבל אפשר לראות שמבחינת כל מיני מדדים מקובלים להערכה של המודלים, הביצועים שלהם די דומים, וזה די מרשים, כי מגיע באיזשהו כלי אוטומטי שלא יודע שום דבר על אקדמיה ושום דבר על סטודנטים, ומגיע לתוצאות די דומות למודל שבו כן הכנסתי את הידע שלי על סטודנטים ועל אקדמיה, שזה נחמד.
האם אפשר לעשות את זה יותר טוב? אז שאלת לגבי התהליך של הפיצ'ר סלקשן. אז אני עשיתי אותו ממש אוטומטית. מה זה אומר אוטומטי? לא הסתכלתי על מה הוא מוחק לי. אמרתי לו, תמחק את כל מה שעובר סף מסוים. אז כמובן שאם הייתי מסתכלת ידנית ובוחרת את הפיצ'רים, ולא עושה להם אלמינציה לפי איזשהו סף, אז היה מתקבלת תוצאה יותר טובה. למשל, לא הייתי בוחרת מינימום או מקסימום, אם הוא עשה unregister. ועוד משהו שקיים בפיצ'ר טולס, זה custom primitives. אמרתי למשל שאי אפשר לעשות מקס על מחרוזות, אז אני יכולה להוסיף איזשהו custom primitive שידע לעשות מקס גם על מחרוזות. כל מיני דברים שהם פונקציות שלא קיימות, אפשר להוסיף אותם, וזה גם כמובן ישפר את התוצאות. זה ממש הסוף. אז למה לא אוטומיישן? התחלתי מלמה כן, ובאמת יש לזה הרבה יתרונות, אבל את הזמן שאני מוציאה על פיצ'ר אנג'ינירינג, אני מעבירה לפיצ'ר סלקשן, כשמדובר על טבלאות מאוד גדולות עם הרבה מאוד מאפיינים, אז כמות הפיצ'רים גדלה אקספוננציאלית, ותהליך בחירת הפיצ'רים יכול להיות מאוד ארוך ומייגע, בטח אם אני רוצה לעשות אותו בצורה מושכלת ולא אוטומטית, וללא שום domain knowledge, חלק מהפיצ'רים שהם מאוד מאוד בסיסיים, כמו ממוצע ציונים, הוא לא יכל לחשוב על זה, כי אין לו הגדרה למשל של משתנה אינטראקציה, הוא יודע לעשות טרנספורמציות ואגרגציות, ואינטראקציה זה לא טרנספורמציה ולא אגרגציה. והתהליך הגנרי הוא בדרך כלל לא מספיק, אני חייבת תמיד כמעט להוסיף feature primitives, ואני מוגבלת ליחס הזה של parent-child, ובעצם לא הרבה datasets מוגדרים עם היחס הזה. מאחר ונגמר הזמן, אז אם יש לכם שאלות, אני אענה, ואם לא, אז סיימת.